שלום לכם וברוכים הבאים למהדורה הראשונה של חדשות יד שרה. ובראש החדשות כמובן הסגר המהודק ומצב הקשישים שנמצאים לבדם בבית. מהנתונים שהגיעו לידינו, 157 קשישים נמצאו בביתם ללא רוח חיים בשנה החולפת, חלקם לאחר שעות או ימים. לעומת זאת, במוקד החירום הרפואי של יד שרה, ברוך השם, הצלחנו לסייע ל-3,092 קשישים, רבים מהם לאחר שנפלו בביתם בזמן שהיו לבד וחייהם ניצלו. ובהקשר הזה חשוב לציין את מיזם החירום של יד שרה בשיתוף משרד הרווחה. במסגרת המיזם, 15,000 קשישים יוכלו להצטרף בחינם למוקד החירום הרפואי ולקבל ללא עלות משדר מצוקה מתקדם וחיישן לזיהוי נפילות בזמן אמת, הכולל השגחה רפואית מסביב לשעון. נעבור לשטח, נחום גיטמן, מנהל מוקד השירות, שיעדכן אותנו במצב הנתונים נכון לשעה זאת. שלום נחום. היי אבי, עד עכשיו מעל 12,000 קשישים כבר התחברו ללא עלות למוקד החירום הרפואי, כך שנותרו עוד פחות מ-3,000 מקומות. אם אתם מכירים קרובי משפחה, מכרים או שכנים שאינם מעל גיל 70 וגרים בגפם או עם בני זוגם, תדאגו להם לחיישה נפילה, חברו אותם למוקד החירום הרפואי ללא עלות. כוכבית 6447 או באמצעות אתר יד שרה. תודה נחום, אכן משמח לדעת שבמיוחד בימים אלה יש מי שממשיך לדאוג לכל אלה שאין מי שידאג להם. ונעבור לפינת הספורט עם סיפורו הבלתי יאמן של רוי גלוון, ששבר שיאים חדשים, שיאים של נתינה וחסד. רוי הוא נער בן 17 מרמת השרון, שבילדותו חלה במחלה נדירה שגורמת לשיתוק ברגליים. עד היום רגל אחת שלו קצרה מהשנייה. אך רוי החליט להתמיד ולהתאמן בריצה, ולא סתם לרוץ, אלא לרתום רבים אחרים, לרוץ איתו למען יד שרה. רוי רץ 65 קילומטרים בנחישות והתמדה מירושלים לרמת השרון למען מטרה נעלה, לגייס 150,000 ש"ח לרכישת ניידת מיוחדת לאספקת ציוד עבור חולים שבוחרים להתאשפז בבית. בואו נעבור לספידי יום טוב, מנהלת גיוס תרומות ביד שרה. שלום לך ספידי. שלום אבי, אני שמחה להתכן שהגענו ברגעים אלו ממש לסכום של 147,000 שקלים לפרויקט של רוי. ועוד מאמץ קטן, אנחנו נצליח להשלים לסכום ונגשים לרוי את החלום. תודה ספידי, באמת מעורר השראה. ועכשיו לגיבורים האמיתיים של יד שרה, המתנדבים. 7,000 ישראלים וישראליות מכל רחבי הארץ, שגם בימי הקורונה ממשיכים לעבוד במלוא המרץ. והנה דוגמה קטנה שהעביר אלינו מנהל סניף מודיעין, המתנדב היקר אלי רוזנברג. בכל יום שישי באות מתנדבות שעוזבות את כל ההכנות לשבת בביתן הפרטי ונרתמות למען הכלל מכל הלב לכל אוכלוסיית ישראל. גם בשבתות החורף הקצרות מתייצבות באהבה לכל משמרת יום שישי. אז תודה למתנדבות היקרות ותודה לאלי על השיתוף, ואנחנו מזמינים גם אתכם ואתכן, מתנדבים ומתנדבות מכל הארץ, לשלוח לנו סיפורים מרגשים ומעוררי השראה מחוויית הנתינה האישית שלכם במהלך ההתנדבות ביד שרה. המייל שלנו מופיע כרגע על המסך, ותוכלו לשלוח לנו סיפורים ותמונות, ואנחנו נשמח לפרגן ולפרסם את עשייתכם הברוכה מכל הלב. ואם כבר דיברנו על מתנדבים מכל הלב, איציק בורד, בן 78, מתנדב כבר למעלה מ-20 שנה בתיקון משאבות חלב וציוד רפואי ביד שרה. השבוע, במהלך יום התנדבות שגרתי, איציק הרגיש מצוקה נשימתית. איתן דהרי, מנהל אגף לוגיסטיקה והשאלה, דהר לעברו יחד עם צוות חובשי יד שרה. איתן, ספר לנו מה בדיוק קרה שם. נקראתי לבית מלאכה לאחר שאחד המתנדבים שלנו לא הרגיש טוב, עם כאבים בחזה. לאחר אבחון קצר גיליתי אכן שמדובר בהתקף, מיד הזמנתי טיפול נמרץ ונתתי לו טיפול מציל חיים. הלך לבית חולים ובבית חולים אכן שהה כשלושה ימים לאחר צנתור, ולאחר שלושה ימים הגיע לפה בחזרה לבית מלאכה להתנדב. בריאות איתנה לאיציק ותודה איתנה לאיתן ולכל שאר המתנדבים של יד שרה שעוזרים לכל עם ישראל להרגיש שאנחנו בידיים טובות. ולסיום, התחזית. רוחות ערות ינשבו בכל רחבי הארץ, רוחות של התנדבות ועשייה. הרוחות ילוו באומס חום כבד, חום הלב של 7,000 המתנדבים, הפרוסים בכל מגזר ובכל אזור בארץ. בפתח תקווה למשל, כתבנו מדווח כי סניף יד שרה המקומי
מרחיב את הפעילות ומגייס מתנדבים נוספים במטרה לשרת את עם ישראל בכל שעות היום ללא הפסקה. אז אם אתם מפתח תקווה והסביבה, או שאתם מכירים אנשים אחרים שירצו להתנדב, בעלי ראש גדול ולב רחב, אתם יותר ממוזמנים להצטרף למשפחת יד שרה ולהיות שותפים לעשיית החסד. עד כאן המהדורה הראשונה של חדשות יד שרה. נשמח לקבל תגובות, הצעות והערות, והעיקר שיהיה לכולנו חורף בריא. נתראה כאן, בעזרת השם, במהדורה הבאה עם חדשות נוספות מבית יד שרה.